שלום לכם, אנחנו שוב בענייני יתושים. הצרה הזאת לא נגמרת, רק מתגברת כל הזמן, וכבר לא משנה באיזו עונות של השנה, הם כל הזמן פה. נחלק את זה לשני חלקים, את הסיפור של היתושים. מי שיש לו חצר ומי יש לו מרפסת ורוצה לשבת בחוץ, אז יש לנו המון מכשירים וכבר עברנו עליהם ואתם ראיתם אותם, והם עובדים בסך הכל, עושים עבודה, אם זה בגינה, היתוש אסיאתי, ואם זה היתוש הרגיל, בערב במרפסת, אז יש לנו פתרונות. ומי שאין לו מרפסת ואין לו גינה ובכל זאת נמצא בבית, אז ההגנה הכי טובה בבית זה הרשתות. אנחנו מכירים את זה הרבה שנים, רשתות פותרות בעיה, גם זבובים, גם יתושים, גם כל החרקים והפרפרים למיניהם. אבל מה הבעיה? לא כל הקבלנים דואגים לעשות לנו רשתות בבניין שאנחנו גרים בו. ופה מתחילה הבעיה, אנחנו רוצים רשתות, מתחילים לחפש בעלי מקצוע. מי שמתעסק עם זה בדרך כלל זה אנשי אלומיניום, אבל הם לא רוצים לבוא בשביל איזה רשת קטנה פה, רשת קטנה שם, לא כדאי להם, לא משתלם להם לבוא פעם אחת לקחת מידות, לבוא עוד פעם לעשות את זה, ואם במקרה טעות במידה, אז לבוא פעם שלישית, לעמוד בפקקים היום, לא שווה כל הסיפור הזה. הפתרון שאני מציע, וזה מתאים לכולם, לעשות לבד, חבר'ה, תעשו לבד את הדבר הזה, יחסוך לכם הרבה כסף. הפתרון לעשות דברים לבד, אבל מה, כל חלון שונה, כל בית שונה, אז צריך באמת הרבה סבלנות לדבר הזה כדי להבין איך זה עובד ולהתאים את הסט הנכון לחלון הנכון. הכי פשוט, הסט הזה, שהוא בעצם, יש סקוץ' עם דבק בצד השני, מנקים את המסגרת, מדביקים את הדבק הדו צדדי הזה נקרא לו, לוקחים את הרשת, מדביקים אותה על הסקוץ' של הצד השני ויש לנו רשת. לתפעול זה פחות נוח, אבל אם זה חלון שלא מגיעים אליו הרבה ולא צריך לפתוח ולסגור אותו, זה הפתרון הכי פשוט, הכי זול. אופציה נוספת זה בעצם הדבר הזה. יש סט, 1.30 על 1.5 מטר, זה הכי גדול, וכמובן שאנחנו יכולים תמיד להקטין את זה ולהתאים את זה לחלונות שלנו. אנחנו מדברים על מסגרת אלומיניום, שבתוכה יש מקום להכניס את הרשת. פה שמים את הרשת עם גומייה מתאימה. כל הרשת הזאת והגומייה מגיע בתוך הקופסה הזאת עם הוראות שימוש מפורטות, הכל בתמונות, בסך הכל חותכים למידה, מחברים. יש פה את הבבים האלה, אתם רואים, את הבבים האלה אנחנו מכופפים לפי המסילה שאנחנו הולכים להתקין במקום. זה יכול להיות סנטימטר, זה יכול להיות 3 סנטימטר. למעלה, שימו לב, זה טיפה יותר ארוך, למטה יותר קצר. מה שקורה, אנחנו באים, מלבישים את זה על המסילה, מעלים למעלה, מביאים לפה ויורדים למטה, זהו, זה עומד. אם יש בעיה אחרי תקופה, רוצים לנקות את הרשת, לשטוף אותה, מוציאים את זה, באותה צורה שהכנסנו, הולכים לברז, שוטפים את זה כמו חדש, מחזירים בחזרה. בכל מקרה, הערה חשובה, אחרי שאתם עושים את המסגרת, לפני שמרכיבים את הרשת, הולכים למקום ובודקים שאין טעות במידות, שלא הורדתם יותר מדי, שלא הוספתם יותר מדי ושזה מתאים לכם. אם תעשו את הרשת ותפתחו אותה, זה כבר יהיה מאוחר. חשוב מאוד להקפיד על זה. סט נוסף, זה הסט הזה, ששוב, הוא בא במידות של 1.30 על 1.5 מטר. פה הרעיון עובד אחרת. פה יש מגנטים שאותם מדביקים, ובעזרת המגנט הזה מחברים את הרשת. שבפנים יש הוראות התקנה, אנשים קונים את זה בסך הכל ולא חוזרים, סימן שהם מסתדרים עם זה. סט נוסף, זה הדבר הזה שהיא בעצם מסגרת אלומיניום בסגנון שראיתם קודם ל-DIY. יש לנו מסגרת אלומיניום ממש לדלת. מי שיש לו בית פרטי והוא יוצא החוצה ורוצה להשאיר את הדלת פתוחה כדי שלא ייכנסו החתולים והזבובים והיתושים, עושה את הדלת הזאת והוא מסודר. מה נשאר לי לאחל לכם? בהצלחה ושתהנו.